פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. השבוע הוזמנתי להרצאה שכותרתה זהות יהודית מהי, ובה עסקנו בנצחיות עם ישראל ובגורל הייחודי שלו. כשההרצאה הסתיימה הודיע המארגן שנותר זמן לשאלות ומישהו הרימה את היד. השאלה שלי היא אמרה אולי לא כל כך קשורה לזהות, אבל היא בהחלט קשורה ליהודי. תגיד, אם היית תורם כליה, האם היית תורם אותה גם ללא יהודים או ליהודים בלבד? כשחייכתי, הגברת שאלה אם יש משהו מצחיק בשאלה שלה. ממש לא, אמרתי לה, זו אכן שאלה רצינית וכבדת משקל. אני מחייך לא בגלל השאלה המצוינת שלך, אני מחייך כי במשך השנים למדתי שמאחורי שאלות מצוינות מהסוג ששאלת, מתחבא משהו. אני הרי לא הצעתי לאף אחד את הכליה שלי, ואם בכל זאת את שואלת אותי מה הייתי עושה אם הייתי תורם, כנראה שיש איזה סיפור מאחורי השאלה שלך, ולכן חייכתי. אתה צודק, אמרה אישה. זו אכן לא שאלה תמימה. אני שואלת בגלל שבשבוע שעבר התפרסם שעיתונאי דתי החליט לתרום כליה, שזה ללא ספק מעשה אצילי שאני מאוד מעריכה באופן אישי, אלא שהוא יתנה את התרומה שלו בכך שהכליה שלו תושתל ביהודי בלבד, וזה בעיניי כל כך לא ראוי, שאני כבר לא יודעת מה מאפיל על מה, התרומה על הגזענות או להפך. זו הסיבה לשאלה שלי, כי לדעתי, כשאתה מעצים כאן בהרצאה את הזהות היהודית, אנחנו בעצם מעצימים את אתה בחרתנו, וכשזה קורה, בקלות רבה אנחנו הופכים מאנשים נורמטיביים לגזענים, והגזענות מתועבת בעיניי. לכן שאלתי מה אתה היית עושה, כי אם אתה חושב כמוהו, אין לי מה לעשות יותר כאן במקום הזה. אני לא יודע איך להשיב לך, אמרתי לה. למה? היא אומרת, מה הבעיה? זו שאלה פשוטה, אתה יכול לענות בכן או לא. אני לא כל כך בטוח, אמרתי. למה? זה יותר פשוט. כי אם אומר לך שאני חושב כמוהו, כנראה שלא תישארי כאן כדי לשמוע למה אני חושב כמוהו. אז למה לענות לך שאני חושב כמוהו? מצד שני, אם אשיב לך שאני לא חושב כמוהו, רק כדי שתישארי ואז תשמעי למה אני כן חושב כמוהו, את תכעסי שרימיתי אותך. אבל אם תסכימי להישאר כדי לשמוע למה אני חושב כמוהו, אני אומר לך אם אני חושב כמוהו או לא. וכשהיא הסכימה, המשכתי. למען האמת אמרתי לה, השאלה לא מתחילה בהאם ראוי לתרום כליה ליהודים בלבד או לא, היא מתחילה עם מעשים הרבה יותר פשוטים. בתורה לדוגמה נאמר שמיהודים אסור לקחת ריבית ומנוכרים מותר, שנאמר לנוכרי תשיך ולאחיך לא תשיך. ואם זה לא מספיק כדי לקומם אותך, אז במדרש זה מחודד עוד יותר, שנאמר לנוכרי תשיך מצוות עשה, ולאחיך לא תשיך מצוות לא תעשה. כלומר, לפי המדרש, בדיוק כמו שזו עבירה לקחת ריבית מיהודי, זו מצווה לקחת ריבית מגוי. וזה שנאמר במדרש, לנוכרי תשיך מצוות עשה. לכן לא הבנתי למה חיכית לתרומת כליה ליהודים בלבד כדי להזדעזע מהגזענות היהודית. מה, לקחת ריבית מגויים בלבד, זה בסדר בעינייך? זה לא מטריד אותך? ואחר כך עוד שואלים, למה יש אנטישמיות? אתה צודק בהחלט, האישה הסכימה, לא ידעתי שזה כתוב בתורה, אבל כעת אחרי שהבאת את הדברים, אני חושבת שהם חמורים לא פחות, ורק מאששים את הטענה שלי שחיזוק הזהות היהודית באמת מעודד גזענות, ואני עם גזענות לא מוכנה להזדהות. בסדר, אמרתי לה, אבל למה את מכנה את ההתנהגות הזאת גזענות? ואז האישה כעסה, קמה מהמקום ופנתה לכיוון הדלת. מה זאת אומרת למה גזענות? היא אמרה, יש לך דרך אחרת לתאר התנהגות מפלה כזאת? מה זו אם לא גזענות? אהבה? מיד אני אסביר, אמרתי לה, אבל אל תשכחי שהבטחת לי להישאר. אז שבי בבקשה ואני אנסה להסביר. אלא שכדי להסביר, אני זקוק לשיתוף הפעולה שלך, כיוון שאני צריך לשאול אותך מספר שאלות. וכשהיא הסכימה, התחלתי לשאול. תגידי, כשאת נמצאת בשדה תעופה בחול וזקוקה לעזרה, ולפנייך עומדים שני אנשים, אחד בעל חזות יהודית ואחד לא, למי תפני? סביר להניח שליהודי ענתה אישה, אבל למה? תכף אסביר, המשכתי. כשטיילת בדרום אמריקה אחרי הצבא, חגגת ליל הסדר בחברה של יהודים? בטח, היא אמרה בהתלהבות. מה זה חגגתי? היו שם מאות מטיילים, זו הייתה חוויה שאי אפשר לשכוח. יופי, וכשחגגתם לילד שלכם בר מצווה, ביקרתם גם בכותל או רק במשחק של ברצלונה? לקחנו אותו לסיציליה ולא לברצלונה, היא אמרה, אבל בטח שהוא עלה לתורה גם בכותל. הכותל לא שייך רק לדתיים. זה נכון, אמרתי לה, והמשכתי לשאלה הבאה.
תגידי, כשקרה לך פעם שהיית במצוקה קשה ולא ידעת איך לפתור אותה, פתחת ספר תהילים? כן, אמרה לי הגברת בחוסר סבלנות, אבל תגיד, אהרון, לאן אתה חותר? כבר אמרתי לה, והמשכתי לשאלה הבאה. תגידי, ביום כיפור האחרון, גם אם לא צמת, חיכית שהצום ייגמר רק כדי להשתחרר מהלחץ? כשמישהו מברך לידך על כוס מים, את עונה אמן? כן, אמרה האישה, למה לא? אני לא נגד מסורת. עוד שאלה אחת אמרתי לה, ואז אסביר את עצמי. אם הילד שלך, גברתי, יספר לך שהוא בוחר להתחתן עם אישה לא יהודייה, זה יצבוט לך בלב? אם התשובה שלך לשאלה שלי חיובית, אני מניח שההמשכיות של העם היהודי חשובה בעינייך, ושכללות האומה היהודית נתפסת בעינייך כמושג חשוב. נכון, היא אמרה, אתה צודק לגמרי. אני אומנם לא דתייה, אבל עם ישראל חשוב בעיניי מאוד, לא פחות מאשר לך. אנחנו לא רק אנשים פרטיים, אהרון, אנחנו חלק מאומה שיש לה היסטוריה מפוארת, שאני גאה להיות חלק ממנה. גם אני אמרתי והסכמתי מיד, אלא שכדי שהאומה היהודית תמשיך להתקיים בגלל החשיבות שלה בעינייך, צריך לתחזק אותה. יש צורך בקביעת כללי התנהגות שינציחו את החשיבות של האומה, שיתנו תוקף מעשי לחשיבות הזאת, שישמרו את אותה אומה ששנינו גאים להיות חלק ממנה. תסכימי איתי שלא מספיק להכריז שהמשפחה לפני הכל. כדי שהיא באמת תהיה כזאת, צריך לעגן את ההכרזה הזאת במעשים, וזו גם הסיבה שאנחנו נוטים לנהוג בבני משפחה שלנו בצורה שונה מאשר בשאר בני האדם. לכן אנחנו גם מוצאים משפטים כמו, רק בגלל שאתה אח שלי, או אם לא היית אחותי, כדי להגיד שהמשפחה חשובה בעינינו, ולא רק בדיבורים. כדי שזה יקרה לא מספיק להגיד שמשפחה זה חשוב. בדיוק כמו שלא מספיק להגיד שעם ישראל זה חשוב. כדי שהם באמת יהיו כאלה, אנחנו נדרשים לעשות מעשים שיוכיחו זאת, שינציחו זאת, מעשים שיבדילו את המשפחה שלנו משאר הבריות. כשאנחנו נוהגים בבני משפחה לפנים משורת הדין, אנחנו גם מצפים מהם שיתנהגו כך איתנו בגלל שאנחנו משפחה. לא שעם אחרים אנחנו נוהגים בחוסר מוסריות, ממש לא. אנחנו מצווים לנהוג בכולם במוסריות, אבל ערך המשפחתיות דורש מאיתנו לנהוג בבני משפחה ביתר מוסריות. לכן, גברתי, התורה מצווה לא לקחת ריבית מיהודי, ומגוי היא מצווה כן לקחת. למה? לא בגלל גזענות. לקחת ריבית זה גם מוסרי וגם ראוי. אף אחד לא טוען שבנק שמלווה כסף בריבית נוהג בחוסר מוסריות. התורה מצווה לא לקחת כסף ריבית מיהודי כדי לחזק את תחושת האחווה, כדי לתת לאחווה תוקף מעשי. לכן היא אוסרת לקחת ריבית מיהודי שנאמר, לאחיך לא תשיך. ולכן מצווה לקחת ריבית מגוי לא כדי להעניש אותו, אלא כדי לתחזק את תחושת האחווה עם האח היהודי שלך. וכך בדיוק כותב הנציב בביאורו לתורה. והנה המלווה עבור ריבית ונשך אינו מכיר עצמו שהוא אח. אולם המלווה בחינם הוא הכיר עצמו ללווה לאח ורע, וזה שאמר ולאחיך לא תשיך. את מבינה, גברתי? זו הסיבה שאני מסכים עם הרצון של התורם שהכליה שלו תושתל ביהודי בלבד. למה? כי לתרום כליה זו לא חובה, ולכן מי שלא תורם כליה למרות שיש לו 2, לא נחשב בעינינו לאדם לא מוסרי. אבל יחד עם זאת, מי שכן תורם, הוא מרומם את עצמו למחוזות מוסריים מעבר למקובל. ומעבר למקובל, גברתי, נוהגים קודם כל באחים, משום שמי שנוהג במוסריות עליונה עם מי שהוא לא מכיר, ואילו עם בני המשפחה שלו הוא נוהג במוסריות רגילה כאילו הוא לא מכיר, הוא מוכיח בעליל שגם אם הוא מכריז על כך שערך המשפחתיות חשוב בעיניי, הוא לא באמת כזה. לכן כשתורם כליה מבקש שהכליה שלו תושתל ביהודי בלבד, זו לא גזענות מסיבה פשוטה. אצל אנשים שערך המשפחתיות נמצא במרכז החיים שלהם, סביר להניח שהם יעדיפו שהכליה שהם תורמים תושתל בבני משפחתם. אנשים שהאומה היהודית נחשבת אצלם למשפחה, כנראה ינהגו באופן דומה. תגידי את, מה היית חושבת על אדם שאחיו זקוק לכליה והוא תורם אותה לאדם זר? זה מוסרי בעינייך? אז למה כשהוא מעדיף אותו זה גזעני בעינייך? לכן שאלתי אותך את כל השאלות לפני שעניתי, כדי לברר איתך אם האומה היהודית היא באמת ערך חשוב בעינייך. כי אם את חושבת שלמרות כל המחלוקות בינינו, אנחנו עדיין אחים,
למה את כועסת על כך שאח שלך מעדיף לתרום את הכליה במקום לאדם זר, לאח אחר שלך? את יודעת מאיפה למדתי את זה? מפרשת השבוע. פרשת דברים, כשמשה מתאר בפני בני ישראל את הנדודים שלהם במדבר, הוא מזכיר להם את הסיבה למה הם נאלצו להקיף את ארץ אדום, רק משום שבני עשיו סירבו להניח להם לעבור בארצם. וזה בעוד שעם עמים אחרים הם נלחמו עד חורמה. הרי על אדום הקדוש ברוך הוא ציווה, ואת העם צו לאמור, אתם עוברים בגבול אחיכם בני עשיו היושבים בשעיר, אל תתגרו בם. ואילו כשסיחון מלך חשבון מסרב לתת לבני ישראל לעבור בארצו, הקדוש ברוך הוא לא אומר להם להקיף. הוא מצווה את משה להילחם בו, שנאמר, ראה החילו תיתת לפניך את סיחון ואת ארצו, החל רש לרשת את ארצו. שאלת עצמך למה? למה כשבני אדום לא מסכימים לתת לבני ישראל לעבור בארצם, הם מקיפים את הארץ שלהם ונאסר עליהם להילחם בהם, וכשסיחון נוהג באותה דרך בדיוק, נלחמים בו עד חורמה? זה כדי ללמד, גברתי, את בני ישראל על חשיבות האחווה ועל הנחיצות שלה, כדי ללמד אותם, רגע לפני שהם נכנסים לארץ, את סוד הערובה לקיומם בארץ ישראל, כדי ללמד אותם שבשביל להתקיים בארץ ישראל, יש צורך נחוץ מאוד בשלום בין כל שבטי ישראל, וכדי ששלום כזה יהיה בר קיימא, הוא צריך להתבסס על בסיס רציני, הוא צריך להתבסס על תחושת האחווה. זה נכתב כדי להזכיר לבני ישראל עד היכן מגיע כוחה של האחווה. משה רבנו מזכיר להם שלמרות שבני אדום הצרו לנו, ולמרות שעמלק הנכד של עשיו היה הראשון להילחם בנו, כדי להיכנס לארץ יותר מהר לא מקריבים את האחווה, גם אם לא מדובר באחווה המשובחת ביותר. לכן כשהוא מזכיר את ההקפה הגדולה שנאלצנו לערוך בגלל הסירוב של בני אדום לאפשר לנו לעבור בארץ שלהם, משה כותב, ונעבור מאת אחינו בני עשיו היושבים בשעיר. למה ונעבור? בגלל שהם אחינו, כדי ללמד לדורות שאחווה, גברתי, היא לא סיסמה, שצריך להקריב בשבילה, ושרק שנעשה את זה, רגש האחווה יצליח להדביק את השבטים השונים של עם ישראל. לכן, לא רק שזה בסדר לרצות לתרום כליה ליהודי לפני כולם, בעיניי זה גם נעלה ומרגש. למה? כי הדבר מעיד שרגש האחווה היהודי עדיין בוער בנו, לפחות במי שנוהג כך, לפחות במי שתרם את הכליה. ועוד מילה לסיום, תגידי, מה דעתך על קמצן שמעולם לא נתן צדקה, והוא מאשים בגזענות וחשיכה את מי שמוכן לתרום עד מחצית מהרכוש שלו, אבל רק לאח שלו? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.